מציל אדם דרך השער. מימינה. הקפיא את הענף שחוסם את הדרך. עמדי מול דלת הברזל הסגורה. הסתובבי ורד עם שביל המדרגות שליד חדר הכביסה. פני ימינה ולכי במסדרון המקורה. קומי, המשיכי ללכת. אל תפני שמאלה. אל תעלי במדרגות האבן אל העולם הארוך של עליית הגג. המשיכי ללכת עד לסוף המסדרון הדרומי. עד שתגיעי למקום שבו אני שוכח אותך. פה אני שוכח איך נשמעים הצעדים שלך. פה אני שוכח את המגע שלך על הפנים שלי. אהובתי, ייקח לך 3 דקות ו-26 שניות להגיע אל השער הסגור שבחומה המזרחית. אהובתי, אם תעלי במדרגות שבצד שמאל, שערו לך רק 2 דקות ו-22 שניות להימלט למרפסת של עליית הגג המערבית. Mientras que después de beber andaba recto, ahora ando a curvas.
שאתה יותר גדול, גרת בבית הכלא. כן. ולמדת בליאדה, זה היה הליכה... לחצות את הוואדי. טוב, אבל בעצם אנחנו מגיע אולי בכביש מספר, על הבגין, אז... כן. אפשר יהיה לדבר על זה שם, כן. דבר שהוא אומר שם איזה בספר, עניין הזה של העיר עם מונומנטים, הוא לוקח את רומא. הטענה שהוא טוען שם, שנגיד, רומא הרבה יותר קשה לי לשוטט. יש כל מיני מונומנטים, מונומנטים משמעות. מאשר בפריז...